ועכשיו למסדר זיהוי. היום אנחנו גאים להציג לפניכם את 16 פולי. מי אתם? אנחנו להקה שקוראים לה 16 פולי. יש עוד אנשים בלהקה שלכם? יש את גיל מנור ויש דן אקרט והייתה רוני אלטה. למה הייתה? כבר לא. מה, זרקתם אותה? הדדי. היא זרקה אתכם? חלק. היא תפוטרה? אפשר לומר. זה אלבום? יצא, כן. מיני אלבום? מיני אלבום. תזר עם השולחן. למה מיני אלבום? לא חשבנו שיהיה סבלנות לשמוע יותר משישה שירים. אז למה לא עשיתם ארבעה שירים? כי... למה אין שם למיני אלבום? אני רציתי שיהיה לו שם, אבל גיל, שהוא בלהקה ועשה את העטיפה, עשה את זה בלי שם ולא אמר לי כלום. ואני קצת מפחד ממנו, נשמע יהיה. הופעות? בקרוב, ביוני, נעשה בחורה חגיגית בהייניקן עם אורחים ואנשים שכאלה. רוני תגיע? רוני תגיע. אני מקווה שהיא גם תשיר, עוד לא דיברתי איתה על זה. מה יש לך להגיד? אני בעד. הכל? הכל, כל מה שהוא אמר. מה סקסי ביניכם? אז זאתי מפליל את רוג'ר רביט? ג'סיקה. כן. גם בעיניי. חסו לה את האגן, מטורף, כאילו. יכול להיות שסקסי בעיניי זה קיצוניות. מטורף. נראה לכם שהלהקה שלכם תצליח בגדול? אנחנו לא בטוחים. הבנתי. אבל אם תצליח בגדול? אז אנחנו נהיה מושחתים, ואנחנו נשכח את כל האנשים שעזרו לנו להגיע לאן שהגענו. גם את רוני? ברור. בוא נפסיק לדבר קצת על רוני אלטר, וזה... וזה באמת. מה באמת? לא, כאילו... זה לא רגיש. לא, זה לא רגיש, אבל אפשר לעזוב את הקטע הזה, לא? אוקיי. מה לדעתכם רוני אלטר? כן, כפי ששמתם לב, אורי ורוני לא היו פה. באמת שרוני כבר לא גם בלהקה. אבל הם אחלה, 16 פולי. מיד אחרי הפרסומות.